פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בעזר השם יתברך נקרא פרשת תולדות, פרשה שעוסקת בברכות שיש ליצחק אבינו, את הברכות שהוא מברך את יעקב אבינו. יש משהו בפרשה שהוא חשוב, הרבה דברים, אבל אחד הדברים כתוב בסוף הפרשה שרבקה אומרת ליצחק, קצתי בחיי מפני בנות חטא. אם לוקח יעקב אישה מבנות חטא כאלה מבנות הארץ, למה לי חיים? מילים חריפות נגד בנות חטא. היא לא רוצה שיעקב יתחתן עם בנות חטא. מה הבעיה לבנות חטא? כתוב שבהתחלה שיצחק לוקח, עשיו לוקח שני נשים מבנות חטא, נכון? לקח את אישה, את יהודית בת בארי החיתי ואת בוסמת בת אלון החיתי. כתוב עליהם, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. אומר רש"י, למה מורת רוח? שכל מעשיהם היה להכעיס ולהיצבון. יש אנשים שיש להם עניין לעשות כסף בחיים, יש כאלה רוצים כבוד, כל אחד יש לו את ההנאות שלו, את היעדים שלו בחיים. היעדים שלהם מה היה? להכעיס ולהיצבון. אנשים, זה העניין שלהם בחיים. להכעיס ולהעציב, זה מה שאתם רוצים. באמת להבין למה, מה העניין הזה. אלא יש דבר מעניין, לא מעניין, כתוב, כשיש את התיאור של משפחות עשיו, אז כתוב שעשיו יש לו אישה, עדה בת אלון החיתי, ולעדה בת אלון החיתי יש בן אליפז, והפילגש שלו היא תמנה, והבן שלהם זה עמלק. זאת אומרת, עמלק למעשה הוא חיתי, הוא שילוב של עשיו עם בנות חטא. זאת אומרת, אלה שורש הקליפה. כל מעשיהם להכעיס ולהיצבון. זה עניינם של בני חטא, כן? איתם מתעסק אברהם בפרשת קניית מערת המכפלה. עם האנשים שכל מעשיהם להכעיס ולהיצבון. זה הבני חטא. אלה שבהם בסופו של דבר יצמח עמלק. שזה גם עניינו להכעיס, כל הזמן לחפש איך לעשות צער, לעשות עוגמת נפש. אין לו שום עניין אחר, כמו אמן, כל עניינו, כמו כל הקליפות האלה, להכעיס ולהיצבון. מזה צומח אליפז, מזה צומח עמלק. לכן אומרת רבקה, רבקה זה שורש החיים. רבקה, כשהמים רואים אותה, המים עולים לקראתה. היא גורמת לחיים לנבוע, למים לנבוע. מים חיים נובעים בגללה. כל מקום שהיא מגיעה, יש ברכה בנר, ברכה בעיסה, ברכה בשכינה. היא מושכת גם מלמעלה ברכה וגם מלמטה ברכה. היא מגנט של ברכה. היא כל הזמן שואבת ברכה. וכשיצחק זורע, צומח מאה שערים, כתוב אין לה ברכה שרויה בתוך ביתו של דם אלה בשביל אשתו. וכשיצחק חופר בערות, איפה שהוא חופר בער יוצא מים חיים. זה היה מהכוח של רבקה. אין לה ברכה שרויה בתוך ביתו של דם אלה בשביל אשתו. היא שורש החיים, והם שורש ההפך. לכן רבקה אומרת בשום אופן, לא מוכן, לא מוכנה. אלה אנשים האלה, אלה עושים ההפך ממני. הם קצתי בחיי. לכן רבקה כל כך מתנגדת למציאות של עשיו, של גם הוא אותו דבר. גם הוא, עשיו מה אומר? הנה אנוכי הולך למות. הוא כל החיים שלו חי בתחושה של חידלון. לעומת אנחנו, שאנחנו כל הזמן אחראים, הנה עם ישראל חי, עם ישראל חי,
עוד אבינו חי, כל הזמן רואים את החיים, מרבים חיים, מוסיפים חיים, וכן על זה הדרך. אני רוצה לדבר איתך על איזושהי הלכה, ששמעתי ממור אבא עליו השלום, שמדבר עליה הרבה, היא גם קשורה למה שדנים היום הרבה, אז דנים בזה כל הדבר מבחינה פוליטית, אבל צריך לדון גם את הנושא ההלכתית, ההלכתי. יש מאמר של אבא עליו השלום, בתחומין זה מופיע, מופיע גם בשו"ת מאמר מרדכי. השאלה היא אם עד מדינה הוא כשר לעדות או פסול לעדות. זו שאלה. הם דנים הרבה, רוצים להאשים את ראש הממשלה על סמך עדויות של עדי מדינה. והשאלה, האם העדויות שלהם כשרות או פסולות? אז יש במסכת בחורות כתוב שכל מי שנוטל שכר להעיד או לדון דיניו בטלים, ונוטל שכר להעיד עדותו בטלה. כך כתוב. למה? יש בזה כמה טעמים. יש אומרים שאם אדם נוטל שכר, אז באותו רגע יש לו כבר נגיעה. אתה קיבלת שכר, אתה רוצה להעיד באופן שהסוחר שלך יקבל את הכסף שלו, יקבל את העדות שהוא רוצה. ממילא העדות שלך היא לא עדות נקייה, ועדות צריכה להיות נקייה, לא עדות שיש לה אינטרס. יש אומרים, דעת הרמב"ן אומר, אפילו אם שני הצדדים ישלמו לו, גם עדותו בטלה. גם אם אין לו שום אינטרס, עדותו בטלה. למה? כשחכמנו אמרו, יש פסוק, אם לא יעיד ונשא עוונו, אתה צריך לבוא להעיד מעצמך, כדי שיהיה אמת, כדי שיהיה יושר, מה אתה לא מעיד? כי זה כמו כנס שכנסו אותו חכמים. יש אומרים מהטעם הזה, יש אומרים מהטעם הזה. אומר הרדב"ז בשו"ת, הוא אומר, תלוי איזה שכר מדובר. אם מדובר שכר יום עבודה, זה בסדר, כאילו זה לא... אומרים האדם, אתה יום עבודה לא יכול לעבוד, ניתן לך יומית של עבודה, תקבל, כן? אבל אם אומרים לבן אדם, תבוא להעיד, ואם אתה בא להעיד, אנחנו נותנים לך $50,000. כל אחד מבין שזה עדות של שוחד. או אומרים לבן אדם, תבוא להעיד אם לא נשים אותך בכלא. תבוא להעיד אם לא נכפיש את השם שלך. תבוא להעיד אם לא נמנע ממך שינה. ניתן לך לישון מפשפשים. כל מיני דברים כאלה. כן? זה כבר, זה לא שכר של שכר עבודה. זה כבר, הופכים את האדם לנוגע. ויש עוד הלכה שאומרת, שכל הלכה, כל פעם שמישהו הוא מעיד עדות, והוא נוגע בעדות, כן? אפילו אם זה משהו רחוק ונראה, רחוק, בדרך אומר הרמב״ם, אפילו אם העדות שלו נוגעת בדרך רחוקה ונפלאה. זאת אומרת, זה דבר שהוא לא משהו ש... יש דוגמה, כתוב שאם למשל, יש בית כנסת לעיר, לא כמו פה נגיד, עיר שיש בה הרבה בית כנסיות, נגיד מושב, במושב יש בדרך כלל בכנסת אחת, כן? ומישהו בא ואומר, הקרקע שעליו בנויה בית הכנסת היא שלי. ומתחיל לבוא דיון וצריכים עדות. ומישהו מתוך הכפר בא להעיד עדות. אומרת הברייתא, הגמרא, כן? בני עיר שמישהו מעיד על הכנסת שלהם, מכיוון שבסופו של דבר, נכון, זה לא הבית פרטי שלך, אבל אתה נהנה מהבית כנסת, נכון? יש לך מקום לשבת, יש לך כיסא לשבת, אתה מתפלל אותו לא מסביב לצריף, אתה מתפלל במקום מסודר. יש לך הנאה, גם לא כלכלית, אבל יש לך הנאה כלשהי. אומרת הגמרא, הברייתא אומרת, בני העיר שיש ערעור על בית הכנסת שלהם, לא יכולים לבוא להעיד. אומר הריף, מכאן תלמד שכל דבר שיש לאדם נגיעה,
הוא לא יכול להעיד עליו. וכך אומר הרמב״ם, כל דיין צריך לדון ולהסתכל ולהתבונן. אם יש נגיעה כלשהי לאחד מהאנשים, בעדות שבה הוא מעיד, אפילו בדרך רחוקה ונפלאה, כך הוא כותב, תחפש, תתבונן. יש לו עדות מכאן, עדות משם, כל סוג של עדות, כן? אם יש לו בזה, הרי האדם הזה הוא פסול לעדות. וכך כותב רבי יוסף קארו, בהלכות עדות, הוא אומר, גם אם עד לא מקבל שכר להעיד, אבל אומרים לו, תשמע חביבי, אם אתה תעיד, והעדות יצא בסדר, ואנחנו נזכה במשפט, אתה תקבל כך וכך אחוזים. כן? אומר בית יוסף, למרות שהוא לא קיבל טובת הנאה, אלא זה רק טובת הנאה עתידית, שעתיד אחר כך עולה לקבל אותה, זה שהוא מקבל טובת הנאה עתידית, זה נקרא טובת הנאה, ואדם כזה לא יכול להעיד. וככה נקרא לכם, היה רב אחד, קראו לו, נקרא לכם, הרב מנשה קליין, היה שוט מפני הלכות, הוא כותב ככה. יש שם השאלה, שני אנשים בארצות הברית, הוא היה רב בארצות הברית, אחר כך הוא היה גם רב בארץ. שני אנשים בארצות הברית, עשו איזה עסק ביניהם, נקרא לכם, אחד תרם כסף כאילו תרם כסף אלבין הון, ראובן אלבין הון דרך שמעון, ושמעון יש מוסד, ראובן תרם לו כסף, הוא רשם את זה בקופה כתרומה, והחזיר לו את הכסף, ורשויות המס בארצות הברית עלו עליהם, כן? ולשניהם מגיעים כנס ועונש, כן? עם אמת הדבר שהקטגור מאשים אותם. ולכן בא הקטגור, דיינו התובע בארצות הברית, ואומר לראובן, בוא תעיד אתה את הסיפור שהיה, אתה תקבל חסינות, כן? ושמעון אנחנו נאשים אותו שהוא זה ששילם את הכסף. האם מותר או אסור? אומר הרב, אין כאן עדות כלל. כל איך שאדם נוגע בעדות כידוע, פסול הוא מהתורה להעיד. ועוד, דאין אדם משים עצמו רשע, אל תשת רשע עד, ובפרט רשע דחמאס, ולכול אין הפסול להעיד. אומר האדם הזה, הוא לא יכול להעיד, העדות שלו עדות שקר. אסור לקבל עדות כזאת. מכיוון שהאדם הזה גם שם את עצמו רשע, הוא עצמו. הרי האדם הזה עצמו שמעיד עדות שהוא עד מדינה, הוא אומר, אני שותף לפשע, אתה שותף, אז קודם כל אם אתה שותף לפשע, כבר אתה פסול לעדות. זה דבר ראשון. ודבר שני, אתה בעל נגיעה. כל אדם שהוא בעל נגיעה, עצם העובדה שהוא בעל נגיעה, זה כבר דבר שהוא לא בסדר. ופעם אחת שאלו את הרב עליו השלום, שאל אותו פעם שר המשפטים, אומר לו, תגיד לי, אם נשים אותך עכשיו, אתה שר המשפטים של המדינה, יש על פי הלכה, דרך לנהל מדינה על פי הלכה? אומר לו, הרב בטח. אפשר את כל המדינה לנהל על פי הלכה. אבל, דבר ראשון אנחנו נעשה, קודם כל נקפיא את המצב כמות שהוא, ונבטל כמה חוקים שהם דיני עוול, אומר לו, מה למשל? אומר לו, עד מדינה. עד מדינה זה דין עוול. זה דבר שהשקר צועק, אין פה בכלל שאלה. יש פה, לקחת שני אנשים, שיש להם כמה, יש להם אינטרסים להציל את עצמם ולהציל את אורם, ואתה אומר לו, בוא תהיה עד. מעניין הוא שיש, ראיתי כמה וכמה תשובות, שכולם עוסקות בנושא הזה, גם הרב עובדיה עליו השלום וגם הרב גורן כתבו שהדבר הזה אסור, גם אבא וגם רב אברום שפירא עליו השלום כתבו שהדבר הזה אסור. קיצור, כל מי שנגע בנושא הזה, הייתי גם מאמר שכתב אותו פרופסור אליאב שוחטמן, מאמר ארוך, לא, את כל המקורות, אומר, אין שום צד להתיר את זה מכל מקום שאתה לוקח את זה, יסוד מוסד בהלכה, הוא כותב פה,
פסו לו מהתורה להעיד. זה לא, זה... על שכר אתה יכול להגיד זה מדי רבנן, אבל נוגע, נוגע זה ממש פסול מהתורה. יש מחלוקת בין הקצות לנתיבות, האם זה בגלל שהוא חשוד לשקר, או בגלל שזה אדם קרוב אצל עצמו, זה כאילו אדם לא מעיד לעצמו. לא משנה, כך או כך, זה השאלה בדיון ממה הוא פסול, אבל אין ספק שהוא פסול לגמרי. כן, כך. ועוד הרב כותב, קל לכם את לשונו, בדין תורה כל נוגע בדבר פסול. ומלבד זה, שהוא גם כן עשה עוול, ומה שקוראים לו עד מדינה, השם הזה אינו מכשירו. יש את הכל עד מדינה, השם כזה בומבסטי, עד, הוא עד של המדינה. זה לא עושה אותו כשר. עד המדינה הוא פסול. ואם אין עדים לכך, רק על פי הודעתו, הוא לא שווה כלום. האדם עושים עצמו רשע. אומר הרב, הדבר הזה פסול לגמרי. זה מצד אנחנו. אנחנו הציבור. צריכים לדעת. אם מישהו אומר לך, עד המדינה העיד, אתה אומר, עד המדינה זה שום דבר. פסול מהתורה. מילים שלא אפס אפסים. כלום. מה שהוא אמר, לא מאמינים לו. זה הדבר הכי חשוב להזכיר אותו, לשים אותו לשולחן. צריך לדעת את זה. פעם הרב עליו השלום סיפר, הוא אומר שיוסף מגיע ל... שיהודה מגיע לדבר עם יוסף. הוא יודע שזה יוסף, הוא יודע שזה מלך מצרים. אז הוא אומר לו, מה אתה רוצה? כתוב על יוסף, אומר לו, אומר יהודה למושל המצרי, למשנה למלך, כתוב, אם אין לו, ונמכר בגנבתו. זה יש לו. אנחנו משלמים את הגנבה, מה הבעיה? גנב גביה, נתן שניים, שלום. אז אומר הרב, יגיד לו, המושל המצרי, מה אכפת לי ההלכות שלכם אתם? אתה אומר לי, אם אין לו נגבי, נמכר בגנבתו, אנחנו במצרים, יש לנו חוקים שלנו. אמר הרב, אמר יהודה למושל, תקשיב, החוקים שלכם זה הבל. דין האמת זה, אם אין לו ונמכר בגנבתו, אתה תדון על פי דין תורה. כי זה האמת. וזה האמת שכל אחד יכול לראות אותה. ברוך השם. כן? גם פה, אבל תגיד מה אתה, כבוד הרב, מה אתה נותן שיעור? אתה לא יועץ המשפטי לממשלה. לא, אני קודם כל, אני אומר מה ההלכה. זה שאתה אומר את ההלכה, היא כבר עושה את שלה. טוב, זה מצד אנחנו, אנחנו הרשויות, אנחנו, האם אנחנו מקבלים את העדות של המדינה או לא מקבלים? יש גם שאלה, האם מותר לעד מדינה בעצמו להעיד? זאת שאלה נוספת. כותב המשנה הלכות, אומר, איך אתה הולך להעיד נגד חבר שלך? מי יתיר לך? איך מותר לאדם להציל את עצמו ולהפליל את חברו? שניכם חטאתם. אתה, מי ירשה לך? כן? מי חזית דדמה דידך סום הכתפי? זה כתוב את זה לגבי פיקוח נפש. אומרים לבן אדם, או שנהרוג אותך, או שתהרוג את חברך. שזה חמור, פיקוח נפש. הלכה, מותר להרוג את חברו? הלכה, אמרת שאסור. אבל זה פיקוח נפש, ירגו... אדם שלך לא יותר אדום, אדם של חבר שלך. אז מראים בדבר שקשור לנשמה, אנחנו אומרים, מייחזת אדם עדידה חסום הכפה, מה ראית שאדם שלך אדום יותר? אז על כסף אתה תגיד, אני אשים אותו כדי שאני אנצל? איזה יתר יש הדבר הזה? אומר הוא פשוט, לעניות דעתי, יותר מבעת בקוטך. דבחי גבנה. אם מישהו העיד על ישראל חברו והענישו עונש ממון, שזה חייב להחזיר לו כל ממון שהענישו יתר ולחיוב. לבד מהמאסר, אם אתה גרמת לשני מאסר, חס ושלום שיגיע לישראל חברו, הוא צריך שלם לו צער, ריפוי, שבט בושת. אתה בעידו שלך גרמת לו ביזיון? שלום, כמה שביזיון הזה שווה? זה הרבה מאוד כסף. פגעת בראש הממשלה, גרמת לו ביזיון, אתה צריך לתת לו צער, ריפוי, אם הוא נהיה החולה, שבט, אם הוא בזבז את הזמן שלו, וביזיון, שבזבזת אותו.
הוא כותב, צריך להם לארבע דברים, ולפייסו על הצער שגרם לו. זאת אומרת, עד מדינה שמעיד כנגד חברו, הוא חייב לשלם את כל הנזק שהוא עשה. חוץ מנזק צער ריפוי, גם את הממון, שהוא חייב לשלם אותו, וגם זה. והוא מביא שם המעשה. הוא אומר, היה מעשה בארצות הברית. לא יודע אם אתם זוכרים אותו. היו הזוג מדענים בארצות הברית, קראו להם רוזנברג. קראו להם שהם היו, קראו להם מרגלי האטום. שהם כאילו מסרו את סודות האטום של ארצות הברית לרוסיה. באופן זה גם לרוסים היה אחר כך אטום שלהם. ודנו אותם והרגו אותם, שיבו אותם כיסא חשמלי והרגו אותם. הוא אומר, ומי שהעיד נגדם, היו שני אנשים, אחד קראו לו מורטון סובל ואחד קראו לו דיוויד גרינגלס. שני יהודים, שהם העידו נגדם, כן? והשניים אלה שהעידו נגדם, גם הם נדונו וקיבלו בתור עדי מדינה תנאים טובים, אחד ישב 10 שנים, אחד ישב 15, אחד ישב 17 שנים. אבל הם ניצלו מכיסא חשמלי, כן? אחר כך, אחרי שנים, ראינו את גרינגלס בעיתון, אז הוא אומר, אני שיקרתי. אני שיקרתי בשביל להציל את החיים שלי ואת החיים של אשתי. אחר כך ראינו את בוריס ברקוביץ' שעמד בראש המכון של הרוסים שפיתח את הפצצה האטומית. הוא אמר בראיון לניו יורק טיימס, אתם סתם הרגתם את הזוג רוזנברג, לא קיבלנו מועה מאומה. זאת אומרת, עד מדינה, או שני עדי מדינה בארצות הברית, גרמו להרוג שני אנשים, כן? כדי להציל את האור שלהם, הם יצרו חילול השם שאין כדוגמתו. באותם שנים בארצות הברית, להיות יהודי זה ללכת עם טלאי צהוב. שני יהודים עבדו בפרויקט מנהטן, שזה פיתוח הפצצה האטומית של ארצות הברית, והם מסרו לאויב הכי גדול, לרוסים, וברך שזה לא נכון, לא היה ולא נברא. ובסוף, על סמך מה זה? עד מדינה, שאתה אומר לו, אם אתה לא תעיד, אנחנו נהרוג גם אותך. אז הוא מעיד מה שאתה רוצה. אז אומר הרב קליין, תראה מה קרה, איזה חילול השם זה קורה. אומר, אפילו גנבים לא מעידים אחד על השני. אתם שני יהודים תעידו אחד על השני? ולשונו, אומר מלבד כל העניין הזה של שיש איסור שאתה מזיק לחברך ויש גם את החשש הזה שאתה מעיד שהעדות שלו בכלל לא שווה שום דבר וגם שאתה חייב לשלם את כל הנזק שתגרום לו, כן? יש בזה חילול השם? מה יגידו על היהודים? שהם פחות מהגנבים, שהגנבים, אפילו בין הגנבים, יש שאין אחד מעיד על חברו, וזה חילול השם. כן, שהרי לא אמרו שהוא עושה תשובה, אלא בשביל הקנוניה הוא מעיד על חברו, ואין לך זלזול גדול מזה, וחילול השם, כותב הרב. הדברים האלה הם דברים חמורים. מלבד כל זאת, צריך לדעת, לא תמיד מותר לבוא לאדם, לבוא להעיד, בבית משפט. יש בגמרא כתוב, גמרא בבא קמא אומרת, מכריז רבא, ויתמה רבונה. מה הוא אומר? דסלקין לאלה, אלה שעולים לארץ ישראל, ודנחתן לטאטה, אלה שיורדים לבבל, היי ברד ישראל, דידע בסעדותה לגוי, ולא תבעו מיני, ואת לא הכריחו אותו, ואזל ואסעיד לבדין הדקותי על ישראל חברו משמתין עלי. מי שהולך להעיד במקום שלא דנים על פי דין תורה, כן? אלא על פי שיקולים אחרים, משמתים אותו. למה? מה אתה? אומרת הגמרא. משום דעין הוא מפקה ממון האפרום עד אחד. הם מוציאים ממון על פי עד אחד. ועל פי עד אחד, התורה אומרת, על פי שניים עדים, יוקם דבר, לא על פי עד אחד. וככה ההלכה. ההלכה היא,
אומר השולחן ערוך, שאם גוי תובע ישראל, ויש ישראל יודע את לחברו נגד ישראל, ואין עד אלא הוא, רק עד אחד, והגוי תובע שהעיד לו במקום שדיני הגוי מחייבי ממון אפילו על פי עד אחד, אסור להעיד לו, ואם העיד משמתים אותו. אבל אם יש שני עדים, מותר. או אם יש בית דין, חשוב, שמבין שעל פי עד אחד אתה לא יכול לחייב, זאת אומרת בית דין של גויים, אבל שקול, יודע את החוקים, מותר לך. למה? מכיוון שהבית דין הזה לא עושה טעויות, כן? וכן כתב אסמה, אקרא לכם את לשונו, הכלל בזה, שכל ערך שאינו גורם בעדותו, שהתחייב הישראל בדין הגויים, תפי מילוי היה בדין ישראל, אחרי זה מותר להעיד לו, אין אחד ואין שניים, ואם התחייב על עדותו, תפי אסור. זאת אומרת, הכלל הוא, אם אתה מעיד במקום של, הדוגמה פה זה בית דין של קוטים, כן? אבל זה לא משנה, זה בכל מקום שלא דנים על פי דין תורה. אם אתה מעיד, ובסופו של הדבר מהעדות שלך יוצא עוול, אז אתה, אין לך שום רשות ללכת להעיד. כי אתה בסוף שותף בזה שהם יוציאו ממון מבן אדם שלא על פי הדין ולא על פי הלכה. אז כך, זה השולחן ערוך, כן? וכותב החתם סופר על זה, שאם יחייבו אדם בעדות כזאת של עד אחד, כן? שלא על פי ההלכה, ואם אולי אחר כך יפסקו עליו יותר מהראוי, זה פשוט שצריך העד לשלם מביתו. למרות שאומר, מה עשית? רק דיברתי. רק דיברת? בגללך, בדיבור שלך, חייבו את ההוא, זה כמו עדים זוממים. אתה צריך לשלם. אם אדם, ועשית לא קשה זמם לעשות לאחיו. זה פשוט צריך, משלם לביתו לשקן נגדו, דאבל מציל עצמו בהמון חברו. וגם במקרה שמותר, צריך לשלם לו תפסידו. כן? אבל אם איקה חס ושלום, איקה למחש לתום מחמר, תכף נראה מה זה תום מחמר, על ידי העדות, בוודאי, מוטל על כל הציבור לפדות השבוע הנרדף הזה. זאת אומרת, אומר, אם אתה בא ומעיד למישהו, וכשאתה מעיד לו, אתה אומר לו, פלוני חייב, חייב כסף? היהודי חייב כסף? או-הו, בוא נשים אותו בבית סוהר, אנחנו יודעים. ברוסיה, לא צריכים לרוץ רחוק, ברוסיה הקומוניסטית, זה היה כך. היו מוצאים בן אדם על כל עבירה קטנה, כל עבירה קטנה, היו תופסים אותו, זורקים לסיביר. בסיביר, לא בודקים אם אתה קיבלת 3 שנים או 5 שנים. היו משאירים את הבן אדם, מי יודע מה, איך יוצא, לרוב לא חוזר חי. ברגע שאדם נופל בידיים שלו, אתה כבר לא יודע אם הוא יוצא חי או לא יוצא חי בכלל. אומר במקרה כזה, אומר החתם סופר, אתה רואה שרודפים בן אדם. זה לא שדנים אותו, אתה אומר, גנבת כסף, תשלם את מה שגנבת ושלום, תשלם כנס ושלום. אתה רואה שהם מתלבשים על הבן אדם ומתעלקים עליו, השם, לא השם, העיקר נפיל אותו. במקרה כזה הציבור צריך לפלוט אותו. כך הוא כותב, הנה בוודאי מוטל על כל הציבור לפדות השבוי הנרדף הזה. ומחויבים האנשים להכניס את עצמם ברש טיגרה. של, מה זאת אומרת, בתחיל, מההתחלה שלא נגיע למצב הזה. אסור להגיע למצב הזה, שאתה מפיל בן אדם, סתם. ומה זה תום מחמר? אני אקרא לכם את הסיפור. אמרת הגמרא בבא קמא, דף קי"ז, האו גברא, דאבי באי אחוויה עתיבנא דחברי. שהיה מראה לגויים איפה יש תבן של יהודים. תבן זה לא דבר יקר. מה זה תבן? תבן זה פרוטות, כן? אבל הוא אומר לגויים, בואו הנה, פה יש לו תבן, בואו תיקחו, פה יש לו זה, בואו תיקחו. זה מוסה, כאילו, מספר לגויים מה שיש. עתה לקמא דרב, באו נשים, הביא אותו לרב. אמר לו, רב, לא תחווה, לא תחווה, אל תראה להם. ייכנס לגוי, ייקח את התבן, יראה אופניים, ייקח גם את האופניים. יראה שם איזה תכשיט, ייקח גם אותו, מה תחשיב, ייקח רק תבן? ייקח תבן, הוא כבר רגיל להיכנס לבית, הוא כבר ייקח דברים אחרים.
אתה יודע מה ייקח? אמר לו, מכווינה או מכווינה? שם עליך פס, קוראים בעברית. מה, מי אתה רב שתגידי מה? אתה מרבלים, תגידו לנו מה לעשות, מי אתה מרבלים? מכירים את השפה. יתיב רב כהנה כמדי רב. ישב רב כהנה לפני רב. שמע אותו מדבר ככה לרב, נתן לו שתי סתירות, כנראה חזקות מדי. שמת לקוי מיני. כנראה עשה לו נזק בלתי הפיך. כנראה רב כהנה היה חזק. כהנה. קר הרב עלה, בנייך אולפו, שכבו בראש כל חוצות כתום מחמר. אמר לו דלך, אמר לו רב לרב כהנה, מה תו זה? תו הכוונה שור. כיוון שנפל במחמר אין מרחמים עליו, אף ממון של ישראל, כיוון שנפל בידי עובדי כוכבים אין מרחמים עליו. האדם הזה, אם הוא יראה לאנשים את הממון של ישראל, כן? ברגע שהם ירגישו שהם יכולים להתעסק עם הממון של ישראל, בסוף גם יתעסקו עם נפשות. זה הרי ההלכה שאומרת שגויים שבאים לעיירות של ישראל על עסקי תבן וקש, אפילו בשבת יוצאים אליהם למלחמה, למרות שבמלחמה אפשר גם חלילה להיהרג, כן? אבל ככה הלכה. פעם היה מעשה, אני זוכר, אני שמעתי את הרב, זה היה בבקעת הירדן, שאלו את הרב, אמרו לו, הרב, יש לנו שדות של קישויים, בבקעה, עגבניות, נפונים, ירקות, ובשבתות, שאנחנו לא עובדים, אנחנו נמצאים בזה, אז באים הערבים עם הגמלים, עם הכבשים, ועושים נזק שכל מה שגידלנו הלך לטמיון. מה נעשה? מה השאלה? בשבת אתם יוצאים עם רכב ואתם מגרשים אותם. אומרו שבת? אומרו הלכה מפורשת. כתוב שאם גויים באים בעיר הסמוכה לספר על עסקי תבן וקש, מחלים להם את השבת. אמרו לו מה נעשה? אמר להם אתם התבוננו, הם היו חכמים. אמרו, מה, עשו, עבו, הזמינו מסעית מעזה, עזה היה לפני השלום, היה אפשר לנסוע לעזה. הזמינו מסעית מעזה, אמרו לו, אתה תעמוד פה. הוא הגיע בשבת, הם בשבת עלו עם הגמלים שלהם על השדה של הקישויים, באו, יצאו עליהם, לקחו להם 10 גמלים, אמרו לגוי, קח אותה מתנה, 10 גמלים לקחת לזה, אכל לו כל הפנסיה. אבל מאותה שבת לא למדו לקח. כנראה שהסבירו להם בצורה שהם מבינים. זהו. אני שמעתי את הרב אומר את ההלכה. זו הלכה, שולחן ערוך, כולם מכירים אותה, שין כף חט, אבל גם שמעתי איך, מה שנקרא, תורת חיים, איך זה עובד. כי אם אתה נותן לו בהתחלה להיכנס בממון, בסוף זה מגיע לנפשות. זה הכלל, וזה גם הכלל היום להלכה, כן? אתה לא תאמר, אני אתן לאנשים לעבור, לפרוץ גבולות רק בשביל ממון. אתה לבד מבין שאם אתה נותן לו בשביל ממון, בסוף זה מגיע לסכנות. הנה, נכנסו מסתננים, אמרו רק בשביל להתפרנס, תראה מה קורה שם עכשיו. אוקיי, אז זאת אומרת ההלכה. בקיצור, אז היה מותר לו לרב כהנה לעשות את מה שהוא עשה. אבל אומר לו רב, לרב כהנה, דע לך, אחרי מה שקרה, תברח לארץ ישראל. יש שם הסיפור בגמרא שהוא ברח לארץ ישראל, אם יהיה זמן בסוף יספר לכם מה היה שם. טוב, בקיצור, אומר השולחן ערוך, מי שמוסר ממון, במקרה זה תבן, אבל כל ממון שהוא, בידי גוי, אנס, בין אנס גוי, בין אנס ישראל, חייב לשלם היפה שבנכסיו, עידית, כל מה שלקח האנס, אף על פי שהיהודי לא לקח והרים ונתן לו גוי, אמר לו, רק תסתכל פה, תסתכל פה, רק אמנה תסתכל פה, תסתכל פה, זה מחייב אותו. אלא הרגיל בלבד, רק אמר לו, ואם האדם הזה שמסר בידי הגוי, או בידי האנס מישראל, מת, גובים מיורשיו,
כי בדיבור שלך אתה הפלת אותו. בדיבור שלך לקחו את הרכוש שלו. בדיבור שלך תפסו אותו. בדיבור שלך עשו אותו. כל מה שהדיבור שלך עשה אתה תשלם. כן? ואפילו אם יסרו את המוסר, כן? ואפילו יסרו, ולא אמרו לו על מה. הציקו לו. אמרנו לו, פשפשים, שמו אותו בתוך מזרון לפשפשים. לחצו אותו. והראה ממון חברו חייב. כן? עד כדי כך. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, אני סובל טוב, אני סובל, אז אני... כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אין לך שום יותר, כי מה היא חזית, דדם מדידך, סונו כפי. למה האדם שלך יותר טוב מהאדם שלו? לך לא נעים להיות במאסר, אז למה אתה מותח לשים את החבר שלך במאסר? אין שום יותר לבן אדם לומר, אני סובל, אז שהוא יסבול במקומי. אין שום הלכה כזאת, כן? ויש, אומר הפתח תשובה, מביא שוט מהרשל. המהרשל כותב ככה, שמוע שמעתי צעקת נרדף, איש מבין טובים, ושמו משה בן אליעזר, שצועק אמר נפשו על אחד מתושבי נייסטט. מה הסיפור? הוא נתן משכון לגרשון, אחד בשם גרשון. משה נתן משכון לגרשון, טבעת אחת. ומשה הזה קנה אותו מן הגוי בחזקת שהוא גנוב. והוא נתן את זה למשכון, אמר דה לך, תיזהר, זה סחורה גנובה. לא צדיקים, נכון? אחר כך בא הפריץ לקנות את זה מהחנות של המשכון. ומחר לו הטבעת הממושכן, אמר, תיקח את הטבעת, מחר את זה לגוי, לפריץ. הפריץ לוקח את הטבעת, ביום הוא נתני, זה גנוב מה שאתה לוקח על היד. הוא נעלב, הולך ליהודי שמחר לו, אומר לו, מחרת לי סחורה גנובה, אני מתבייש, שם את הגרשון הזה במאסר, כן? הלך גרשון אמר, זה לא אני, זה מוישה, הוא נתן לי את זה, כן? והוכרח מוישה להימלט על נפשו, נגרש מעונו, מביתו, לעזוב את ילדיו, ומצפים עליו, אומר המהרש"ל, ואתם בני נייסטט, תמהני איך יצא המעשה הרע הזה מביניכם? איך אתם יושבים בשקט? אתם יושבים בשקט? כי הכלל אין להציל עצמו בדמי חברו, ואפילו בהמון של חברו לא להציל, כאשר כתבו כל המחברים מפרק הכונס, אסור לו להציל את זה, איך מותר לך? מה זה שהוא טוען שהוא אמר, מי אמר זה נכון? מי אמר שהוא, זה שהוא מספר, מי אמר? אולי, מותר לאדם להגיד, הוא מכר לי סחורה גנובה, אתה מציל את עצמך ואתה גורם לו לברוח מהעיר, מאשתו, מילדיו, מהממון שלו, מי יתיר? על כן נראה בעיניי, אומר המהרש"ל, שראוי להסיר המכשלה הזאת מתחת ידיכם ולקוף אותו הגרשון שיסלק כל הנזיקים, ויפתור אותו מן השררה של האומות, שילך אותו גרשון לפריץ, יגיד סליחה, זה לא הוא, זה אני. עד שיבוא על מקומו ושלום בבטח. זאת אומרת, זה לא מספיק, אתה אומר, עשית מעשה איסור, מסרת את חברך בידי הפריץ. לא, לא, זה לא ככה. אתה רוצה לתקן? תתקן את הכל מההתחלה. תגיד, קודם כל הוא לא אשם, עד שיוכל לבוא הביתה. ואחרי כל זה, אחרי שהוא כבר פתר את זה, תראו ותשפטו במעיסה את פניו לפייסו, ולשלום לא יזכם, בגללו הוא ברח עכשיו מהבית שלו שבועיים, שלושה, חודש, כמה זה עולה? כמה הוא שילם? כמה ימי עבודה הוא יפסיד? שישלם? שישלם? אכן נראה, אין עליו דין מוסר לכפותו על העמוד, למה? מכיוון שהוא עשה את זה לא בשביל להזיק לחברו, לאבד המון לחברו, להכעיס או להחיף השרה, להציל את שלו. אבל בסוף, בשביל להציל את שלו, הוא גרם נזק לחברו. אז הוא לא עשה את זה מתוך ראות, אלא מתוך תאבון, לא להכעיס. אבל עדיין הוא עשה דבר שהוא אסור. כן? אכן לא ינוקה מאבון עד אשר שב בדמים ובפיוסים, כראוי לפי ראות עיניכם, וחכמים נמצאים ביניכם בשלום, דברי שלמה לוריה. כך אומר המהרש"ל, אחד מגדולי הפוסקים. זאת אומרת, מה אומר המהרש"ל?
אם אדם כדי להציל את עצמו, הוא הלך ומסר את ממון חברו. כן? אז קודם כל הוא עשה איסור, ודבר שני, לא ינוקה לו עד שהוא לא לוקח על עצמו את כל האחריות שהוא גרם לחברו. קודם כל תתקן את מה שקלקלת, תגיד, טעות, זה לא נכון. אסור לך. תגיד, תחזור בך. מה, אתה צריך לשלם מחיר? שלם מחיר. שלם את המחיר שצריך לעשות. בדבר שני, כן? אתה צריך לשלם לו את כל הנזק שגרמת לו. אם הוא שכר עורך דין ודע לו עכשיו מיליון שקל, שלמת מיליון שקל. ביישת אותו, שווה 10 מיליון שקל, שלם 10 מיליון שקל. אין לו, אין לך, תתפס איתו. תמצא דרך לפס, אבל אתה לא יכול לגרום לבנם נזק. זאת אומרת, רק דיברתי, הקיצלתי את עצמי. אין לך שום יותר לאדם לעשות דבר כזה, כן? שם יאמר אדם, טוב, דין אדם מלכות הדינה. כן? החוק אומר ככה לעשות, אז ככה תעשה. אז אני אקרא לכם מה כותב המבית. המבית היה חכם בצפת, הרב מיטרני. הוא מספר סיפור כדלהלן. שני שותפים, אחד לקח צבע ארגמן שלא ברשות המלך, שגזר שלא לקנות צבע ארגמן, אלא במכס ידוע. כידוע לכם שבצפת הייתה בירת הצמר העולמית, כן? והמלך רצה להתפרנס, אמר, אם אתם מוכרים צמר בצבע ארגמן, תשלמו לי מס כך וכך. והוא, וזה הלך ולקח והבריח המכס. הוא הבריח, לא רצה לשלם מס. וימצא האיש הזה, והביאו השליט וכנסו כפי מה שיודעו בקרוז המלך לקנוס להעובר את מצוות המלך. פסק המבית, זה כמו דין המלכות, הוא אומר, מה אתה מבריח את המכס? מותר למלך להטיל מכס, תשלם את המכס, כן? הוא כותב הרב שני הלכות, אז הוא אומר, הנה, העיר לנו המבית שני כללים. אחד, שאם אדם עובר על דיני המכס, זה דיני המלכות, אסור לך לעבור על דיני המכס. אסור לך להבריח בשדה התעופה לא עוד מכס, אסור. זה חוק, על זה נאמר דיני המלכות. דבר שני, זה מאוד חשוב. דה לא אהבה דינה, אלא דווקא בעונש וכנס קצוב כמה הוא. והעונש הוא הכנס ההוא נכרז ונתפרסם את המלך. שכל מי שיבר לך המכס, אנוש יענש בכנס הזה ולזה. כן? ולזה דייק המבית ואמר, וימצא האיש ההוא, ויהיו בלשית להיכנסו, כפי מה שהודיע בקרוז המלך יכנוס לעובר מצוות המלך. מה שנקרא אין עונשים, אלא אם כן מזהירים. זאת אומרת, המלך אמר, מי שיביא צמר בצבע ארגמן ולא שילם לי דינר על כל טון, לא יודע, קילו, ישלם כנס 10 דינרים. בסדר, מותר לו. זה דבר שמותר לו, אבל יש כנס ידוע. כמה משלמים כנס על מי שמבריח את המכס. כמה צריך לשלם מכס, כן? אבל אומר המשנה הלכות, אבל אם היה כנס שלא הודיעו, או שהכריזו לכנס אבל לא הודיעו כמה, אלא השופט שבא לו, מסתכל על האף של הבן אדם, אתה ככה, אתה ככה, לכנסו כפי דעתו ורצונו של השופט, כי אגב נשוב לא אהבה דינא דמלכותא. הוא כותב את זה גם על ארצות הברית, ששם היה חבר מושבעים. אומר, מה זה חבר מושבעים? אומר, עמי ארצות לא מבינים כלום. כן? סתם לוקחים אותם באופן אקראי, אם אתם תהיו חבר מושבעים, ושופט אחד עומד על גביהם, הוא אומר, מה זה, זה נקרא דין? זה משחק. אנשים לא מבינים במשפט, לא מבינים מה, איזה מין משפט זה? משפט צריך להיות על ידי אנשים שבקיאים בחוק. הוא אומר, אם כל אחד עושה כפי דעתו, זה בא לו ככה, זה בא לו ככה, זה לא נקרא דין. הוא מביא אישות הריבש. הריבש כותב תשובה. היה בתקופת גירוש ספרד. הוא אומר, דע לך, כל, משהו מביא, הוא כותב, הוא אומר, כל דינא דמלכותא לא שייך במדינות הישמעאלים. לא שייך. למה? שלא על דיני הישמעאלים אמרו דינא דמלכותא דינא. למה?
שאין המלך מקפיד על דיניו, הדינים ידועים. שדיין אחד, כאן השופט, שופט אחד בא ומפרש דין לפי דעתו ושכלו, והאחר בא ומהפך דבריו, ואין למלך הקפדה בזה כלל. אלא אם כן, מתי יש, אני אומר דין ידי מלכות הדינה, שיש דין אחד לכל הממלכה. יש דין אחד, קבעו את הדין, אלא אם כן הם נימוסים ידועים עשויים מצד המלכות, ומצווה שלא ידונו עליו בכך. אבל אם יש לך מערכת משפט, שכל שופט שופט איך שמתחשק לו, איך שהוא קם אותו בוקר, זה לא נקרא מערכת משפט, אז זה לא נאמר דין הדין מלכות, הדין הכוונה שזה קצוב לכולם, כולם יש להם אותו חוק, כולם יש להם אותו משפט, לא זה שופטים אותו ככה, ושופטים אותו אחרת. זה יכול לקבל שוחד, יגידו, לא נורא, אתה בסדר, כי אתה משלנו, ההוא לא משלנו, יקבל לו, זה לא עובד ככה, אין דבר כזה. דין צריך להיות דין קצוב אחד לכולם. אם הדין לא קצוב לכולם, על זה לא נאמר דין הדין מלכות הדינה. הכלל צריך לזכור את זה, הגמרא אומרת, ואנחנו ככה פוסקים למעשה, כן? שדין הדין מלכות הדינה, הכוונה אפילו בארץ ישראל. הראיה, אומרת הגמרא, איך יודעים שהדין הדין מלכות הדינה? שהרי באים הפועלים של המלך, והם קורטים עצים מהשדות של האנשים הפרטיים, ועושים עם זה גשרים, ואנחנו עושים על הגשרים. איך מותר לך? איך מותר? למה מותר לך לסלול הגשרים? אם זה גזל, אם המלך שלקח את העצים מכל האזרחים, זה גזל, אז הגשר הוא גזל, אסור לך לדרוך עליו. כן? אם אתה דורך על הגשר, זאת אומרת, אנחנו יוצאים מתוך הנחה שהעצים האלה לא גזל. למה לא גזל? כי מותר למלך ללכת ולקחת עצים מאנשים, מה שנקרא מיסים, כדי לבנות כביש, לבנות גשרים, לבנות כל הצרכים של צורכי הציבור. על זה נאמר, דין הדין מלכות הדינה. ובפועל היום, כל אחד מאיתנו, אם נוסע בכביש מספר 1, או בכביש 6, או בכל כביש חדש שיש היום במדינה, אם אתה נוסע על הכביש, מי יתן לך לנסוע? אתה נוסע לכביש, כי אתה אומר, הכביש הזה נעשה ממיסים של אזרחים, וזה לא גזל. אם המיסים זה גזל, איך אתה נוסע לכביש? אם אתה נוסע לכביש, אתה מניח שזה לא גזל. דינא דמלכותא דינא. אבל מתי דינא דמלכותא דינא? כאשר החוקים שווים לכולם. החוק אומר, אם אתה מרוויח 50,000 שקל בחודש, תשלם 30% מס, כולם. אם אתה מרוויח 10,000 שקל, אתה משלם 10%. אם אתה מקבל, זה כולם אותו דבר. זה נקרא מלכות שמשווה גזרותיה. אבל אם השופט, כל שופט עושה מה שמתחשק לו, איך שהוא קם באותו בוקר, רב עם אשתו, דין אחד. לא רב עם אשתו, דין אחר. זה לא עובד ככה. לא עובד ככה. אם אתה איש ימין, דין אחד, אם אתה איש שמאל, דין אחר. לא עובד ככה. ועוד הוא אומר, רק דין שהוא ידוע. לא המציא את החוק חדש. לא המציא את החוק. פתאום יש אחד ממציא, הוא אומר, אנחנו המצאנו חוק חדש. מעכשיו, זה גם נקרא שוחד. אומר המבית, מתי אתה אומר שאתה יכול לקנוס בן אדם? אם המלך הוציא כרוז והודיע לכולם, דעו לכם, על עבירה זו וזו, משלמים עונש כזה וכזה. אוקיי? אין עונשים, אלא הם כאן מזהירים. אנשים יודעים שהדבר הזה אסור. עבר על האיסור, משלם. אבל אם יש לך דבר שעד היום לא נחשב איסור, ורק היום אחת שהוא איסור, זה לא חוק. זה לא חוק. זה לא חוק החוק הזה לא נקרא חוק חוקי, למרות שאנחנו אומרים, כן, דינא דמלכותא דינא, אבל דין כזה שהמצאת אותו עכשיו, ולא הזהרת, ולא התרעת עליו, לא נקרא דין. זה לא נקרא דין. רק דין שהמבית אומר, דין שאתה מטריע עליו מראש, ואתה הודעת, ואמרת שמי שיבריח צמר הרגמן, צבוע בצבע הרגמן, ולא שילם את המחס, ישלם כנס כך וכך. אוקיי? הכנס הזה שאם אדם הבריח צמר בצבע הרגמן, שלם את הכנס הזה, הכנס הזה שאתה משלם אותו, אין עליו שום בעיה. אבל אם אף אחד לא הכריז שיש כנס כזה וכזה,
אתה לא יכול לבוא ולומר להגיד, טוב מי היום, סיכור רועד זה נקרא שוחד. זה על, על פי הלכה, לא, זה לא נקרא שוחד. שוב אני אומר, אם הדין הוא לא דין, ממילא כשהעד מעיד, העד בעצמו הוא אסור לו להעיד כאשר יש דין עוול. כמו שאמר, כמו שהזכרנו מקודם, שולחן ערוך, שולחן ערוך אומר שכאשר יש דין עוול, ואתה יודע שהדין הוא דין עוול, אתה לא יכול לבוא ולהעיד, להגיד אני אבוא ומעיד, ובסוף מה שיקרה יקרה, העונש תלוי בצוואר השופטים. לא. אם אתה מעיד ובאמצעות העדות שלך, השופטים שופטים דין עוול, כל מה שהם שופטים, אתה מתחייב מכיסך. כל הנזק שהם עושים, אתה משלם מכיסך. כל הצער שהם עושים, אתה משלם מכיסך. כל הבושת שהם עושים, אתה משלם מכיסך. כל הריפוי, אם יש ריפוי, אתה משלם מכיסך. כי אתה גרמת לכך שבעדות שלך, הם עשו דין עוול. כי בלי העדות שלך, הם לא יכולים לעשות, דין עוול. כאותה שאמרו, כן? אומר, הוא מביא את זה בשם הרשב"א, כן? דינה דמלכות הדינה ולא דיני אומתו, לאו דינה. אומר, רק דין שהוא דין של מלכות ולא הדין של כל שופט לעצמו. אני זוכר שפעם הרב עליו שלום סיפר על בתי המשפט של הטורקים. הוא אומר, זה היה על השולחן, גלוי. לא היה סוד, כן? היית מגיע לשופט, היום הולך שם הקוואס, העוזר של השופט, כמה אתה משלם, כן? ולפי מה שהיה משלם, הוא אומר, היה מכניס את השופט, אומר לו, זה, אומר, זה לא היה מתחת לשולחן, היה על השולחן. על השולחן. על השולחן היה דין כזה. כל שופט, שופט, ומה שנקרא, הסולטן לא היה אכפת לו. מה אכפת לסולטן? הוא מקבל את המיסים שלו. יעשו דין צדק, לא יעשו דין צדק. זה מה שאומר הרשב"א, וזה מה שאומר אחר כך בשמו, אומר הריב"ש. דין המלכות הדינה לא קיים בכל מלכות ישמעאל. קיים רק במלכות אדום. שם במלכות אדום, גם אם זה דין עוול, כולם אותו דבר. ואם זה לא אותו דבר, אז שוב, זה לא דין, זה לא הדין. דבר שלישי כותב אותו הבעל משנה הלכות, הוא אומר, אסור לאדם, אסור להעיד בפני בית משפט שהוא לא דן בקצבה. ובפרט הוא אומר שאם ימצא שופט שהוא נגד הדת, כן? וכמו שראינו אצל כמה משומרי דתנו, שעל ידי שהם שומרי הדת, עונשים אותם יותר. אומר, אתה רואה, אני מדבר על ארצות הברית, כן? אומר, אתה רואה בארצות הברית, שכשמגיע אדם דתי לפני בית משפט בארצות הברית, שופטים אותו יותר גרוע. ורק לפני כמה שבועות, כותב הרב משנה הלכות, אמר לי עורך דין גדול מניו יורק, שבכל בתי הדין המשרדים, עכשיו, שונאים את השומרי דת. אז הוא אומר, אם ככה, כאשר אתה רואה שהשופטים, בתקופה היא שהוא מדבר, כן? יש אנטישמיות סמויה, ומגיע האדם, אז נותנים לו פסק דין יותר חמור, הדבר הזה הוא חמור מאוד. לא מזמן שמענו על שופט אחד, שהיה שופט בדרום, שיצא מפנסיה, ואחרי שיצא לפנסיה התחיל לצחוק על הדתיות שהולכות עם כיסוי ראש. כן? אז אמרו לו, מה? תגיד לי, כשאתה היית שופט, הייתה מגיעה לך אישה דתייה עם כיסוי ראש, גם היית פוסק לפי הכיסוי ראש שלה? שופט, שופט, לגלג על, על הכיסוי ראש. אז מה, ככה אתה שופט? מה שלא בא לך טוב בעין, אז כבר לא בסדר? או פעם היה יועץ משפטי לממשלה, שלגלג על הדתיים, על הזקנים שלהם, על הזה. אמרו לו, מה, מה, לא, זה סתם שיר שקראתי. אתה יועץ משפטי לממשלה, ככה אתה פוסק? אתה פוסק לפי הכיפה ולפי הזקן? זה הכללים שלך? ככה אתה פוסק? אומר המשנה הלכות, כאשר מערכת משפט לא פוסקת באופן שוויוני, אלא לפי הפרצות של הבן אדם,
או לפי המצבו של השופט, או לפי חוקים שממציאים מעצמם, או חוקים חדשים, או חוקים של איפה ואיפה, אתה לא יכול לשתף איתם פעולה. אתה לא יכול לבוא ולומר, אני אבוא ויעיד לפניהם, מתוך הנחה שהם יעשו דין צדק, הם לא עושים דין צדק. כן? ולכן אומר, בקהי גוונה, לקה דין דמלכותא, שהוא נגד תורתנו הקדושה, וכל איכה שהוא נגד תורתנו הקדושה, לקה דין דמלכותא, וחייבים אנחנו להתאמץ בכל כוחנו, שהתורה לא תהיה כמו פלסטר. כך כותב המשנה הלכות, הוא כותב את זה לפני כמה דורות שהיה בארצות הברית, עליו השלום הוא נפטר כבר, אבל אנחנו רואים שהדברים האלה ממש רלוונטיים לימינו. אני אומר את הדברים האלה כדי להבין, אנחנו באופן שלי לא נגד מערכת המשפט, אבל מערכת משפט חייבת להיות מערכת משפט מתוקנת. אי אפשר להקים מדינה בלי מערכת משפט. כמו שזכרתי לכם קודם בשם הרב, שהרב היה אומר, גם אם תשים אותי עם שר המשפטים, אני לא אבטל את כל מערכת המשפט, לא אבטל את בתי הדין. אבל יש כמה דברים שהם עוול צורם, כמו הסיפור הזה של עד מדינה. הרב אמר גם כן, יש עוד חוק, הוא הזכיר אותו, שהוא חוק עוול. הוא אומר, חוק הגנת הדייר. אז זה חוק עוול גמור. בן אדם יש לו בית, סתם אמר עמוד דוגמה, יש לו בית, קנה בית, רכוש שלו, הזכיר לי מישהו, אתה לא יכול להוציא אותו. לא יכול להוציא אותו, לא יכול להיות לו מחיר. הבית שווה מיליון דולר, אתה מזכיר אותו בפרוטות. שתבין את העיוות של החוק הזה. שבת האחרונה היינו בחברון. אז בחברון, כל השוק הוא רכוש יהודי. כתוב בטאבו על שם הקדש היהודי בחברון, כן? אבל למה אסור לגור שם? כי אחרי שהערבים בחברון רצחו את היהודים בתרפת, כן? אז הם התיישבו בתוך הבתים והחנויות של היהודים, ועשו שם שוק, כן? אז הם עכשיו הדיירים, נכון? רצחת וגם ירשת, כן? אז הם הדיירים. יש חוק הגנת הדייר. עכשיו הם לא יכולים לגור שם, כי יש שם... אז כל החנויות של היהודות, של היהודים עומדים ריקות, כי יש חוק הגנת הדייר שאומר, פולש אחד, רוצח, שפלש לבתים שלך, הוא מוגן, ואתה, בעל הבית, לא יכול להשתמש לבית שלך. אמר הרב עליו השלום, הנה דוגמה לחוק עוול. איך החוק הזה חוקק? היה שר משפטים, שהיה לו סכסוך עם הבעל הבית שלו, כן? היה לו איזו בעיה פרטית, אז הוא חוקק חוק, החוק הזה, העוול הזה עד היום קיים. אז נכון, אנחנו אומרים, אנחנו כן אומרים דין דין מלכות הדינה, שהדין כן דין, ומערכת המשפט היא חשובה, ואי אפשר לנהל מדינה בלי מערכת משפט, אי אפשר לנהל מדינה כמו שהיה, הטורקים ניהלו את מערכת המשפט שלהם, כמו שהישמעאלים אומר הרשב"א, וכמו שאומר הריב"ש, צריך מערכת משפט מסודרת. אבל גם במערכת משפט מסודרת, אתה לא יכול לעשות חוקים של עוול. יש אותו דבר, יש בעיר העתיקה בירושלים, כמה בתים שהם עד היום שייכים להקדישות, הקדש כזה, הקדש אחר, יושבים שם ערבים, 52 שנה אחרי שחרור ירושלים, ויושבים ערבים באותם בתים. למה? חוק הגנת הדייר. מה זה חוק הדייר? זה בית שלי! הוא יושב בבית שלי. הוא לא בקש מני רשות. הוא לא שלם לי אף פעם שכירות. איך חוק הגנת הדייר? מה זה חוק הדייר? אז הוא גר שם, פלש לבית, הרגו את היהודים, גירשו את היהודים, נכנסו לבתים שלהם, איזה חוק זה? זה חוק שכל בר דעת מבין שהוא עקום מיסודו, עקום מיסודו. אבל, אז חוקים כאלה, אדם לא יכול לשתף איתם פעולה. אתה לא יכול לבוא, למשל, לחוק הזה, לבוא להעיד לשכן שלך שהוא גר בבית הזה. למה? אתה, אני מעיד עדות אמת. אתה מעיד עדות אמת, יוצא מזה חוק עוול. כל עדות שאתה מעיד, ובסוף יוצא מזה חוק עוול, אתה לא יכול להעיד. זה מה שהגמרא אומרת. אתה לא יכול לבוא להעיד, אתה לא יכול להגיד, לא אני, זה הם עשו. אתה עשית את זה. זהו, אחי ורעי. כל מה שראינו כעצם, מקורות, שוטים. אמנם הדיון הוא על סביב אירוע שקרה בשבוע האחרון, אבל הדיון ההלכתי בכל הנושאים האלה הוא לא חדש.
כמו שאתם רואים, אלה דיונים שמדורי דורות דנו בהם, היו בכל מיני מקומות, בין אם זה היה במדינות ערב, בין אם זה היה במדינות אירופה, בין אם זה היה אצל עשיו, בין אם זה היה אצל ישמעאל, הדיונים האלה היו דיונים, והצדק שהיה אז לפני 300, 400, 500, 600, 700 שנה, הוא אותו צדק כמו היום. עם ישראל מחזיק עם הצדק שלו לאורך ימים ושנים, בסופו של דבר, העולם כולו התיישר לפי הסרגל הזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.